תמיד רציתי קנריות בחתונה. רצינו משהו מאוד מאוד סולידי. חוץ מטה האוזניים זה גם משך טיים, זה גם תמיד כיף יותר לשמוע משהו חי. אנשים מאוד מאוד התרשמו, כי הם לא ממש פגשו כזה דבר. ישבו לאורות הפעם. קודם כל, הכלי עצמו הוא מחשים, הוא אטרקציה. זה מוסיף הרבה צבע. וגם שאפשר לגשת ולדבר איתם, זה גם היה חלק מאוד, מאוד מיוחד. קהל לא הפסיק לדבר. על הקבלת פנים, השילוב הזה של הלהקת ג'אז, שזה רעיון שהם לא ראו בהרבה חתונות. זאת הייתה חוויה שאנשים זוכרים עד היום, ומזכירים לי אותה. זה עשה אווירה מאוד קלאסית. וואו. זה היה ברקע, והנגינה של הנבל ושל הכינור, זה ממש הפיח, כמו שאומרים, רוח אחרת. בעלי לא רצה. אין, הקנריות מדהימות, הוא צועק לי באוזן. נקודות תמיד ששאר להבדיל את האירוע שלנו אחרים, וזה הנקודה שאפשר להבדיל. זה נתן להם את התרבות לשעה וחצי. שוב, אני אומרת שזה עבד מצוין גם לגילאים היותר צעירים וגם לגילאים היותר מבוגרים. החתונה גם הייתה קלאסית וגם הייתה צעירה מאוד. שאתה משקיע בשביל האורחים שלך. לא היו לי הרבה דאגות, זה מה שאני אהבתי. אני ממש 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 מבסוט. לקחתי גם את ההרכב ג'אז וגם את הזמרת. לא ציפיתי שזה יהיה ברמה כזאת גבוהה.